là. Remember, hands up. Wikipedia. Oh my god. אני פחד, אני פחד. אני לא בנויה לזה נפשית. אני באמת לא בנויה לזה נפשית. איך שכנעת אותי? איך שכנעת אותי? נה, מורן. You gotta put your feet up though. Oh my god, oh my god. זהו, סיימת. היה לך כיף? יש לי בחילה. לא, בסדר, זה יעבור. יוגענו לנגרר. יש לי בחילה! אני צריכה להקיא! I need to drop! I swear!